מה קורה אנשים, כאן עמית, והיום אני מסקר את הבלק ווידו מרייזר, גרסת האקספרט. אז למקלדת הזאת יש שלוש גרסאות, גרסת האקספרט, גרסת האליט וגרסת הטורנמנט. בגרסת הטורנמנט אין לנו את המקשים האלו, בגרסת האקספרט זו הגרסה, והגרסה האליט באה ככה עם מקשים backlitted בצבע ירוק. המקלדת הזאת היא אחת המקלדות המכניות הראשונות של רייזר עם רייזר גרין סוויצ'ז, די מגניב. יש לנו כאן, הנה, All New Razer Mechanical Switches, עמיד פי 3 יותר ממקלדת סטנדרטית, ואנטי גוסטינג של עד 10 מקשים בזמן גיימינג. יש לנו כאן אפילו תאימות וסינאפס, וזה די הכל. אז מאחורה אנחנו רואים את הנקודות, חלקות של מקשים ואיך המקניקל סוויץ' הזה עובד, די סטנדרטי. עכשיו אפתח את זה. אז אוקיי, כבר יש לנו כאן מוזר, בדרך כלל אני צריך להשתמש בסכין. אוקיי, אז ניפטר מהקופסה הגדולה שהייתה נראית די טוב. עכשיו אנחנו נמצאים במקלדת. שכחתי להזכיר שכבר בקופסה הגדולה אפשר לגשת למקשי החיצים, וזה די הכל. אז בקופסה הזאת אתם רואים שיש לי לייאאוט גם באנגלית וגם בעברית, רכשתי את זה מ-KSP, גם לאייבורי ובאג יש את אותו לייאאוט, גם עברית, גם אנגלית, הכי פשוט הכי קל. בוא נראה איך פותחים את זה. אוקיי, אז זו המקלדת, כמו שאתם רואים, יש לה רייזר גרין, שזה די מקביל לצ'רי מקס בלוז, אם אתם מכירים. יש לנו כאן כמה חלקים, יש לנו את החלק הראשון, שזה החלק של 5 מקשים מותאמים לגיימינג, שאנחנו יכולים לתכנות אותם איך שאנחנו רוצים. המקלדת הרגילה, F'ים, functions, חיצים, עוד פעולות שאנחנו לא ממש מעוניינים, ו-numbed. יש לנו כאן גם למטה רייזר לוגו שהוא יהיה מואר באור ירוק ברגע שנחבר את זה למחשב, פולסינג כמובן כמו הטייפן שסיכרתי בו בסיכור הקודם, וזה מגיע גם עם כבל קלוע בריידד ולא פלסטיק, שזה תוספת נחמדה מאוד לדעתי. אז אני אחבר את זה למחשב ונראה איך זה הולך. כמה דברים ששכחתי להגיד, אז המקלדת באה עם 4 חיבורים, כן 4 חיבורים. יש לנו כאן שתי USB 2.0 וחיבור אוזניות ומיקרופון, או רמקולים ומיקרופון, מה שתבחרו, הכל בצבע זהב. והסיבה לזה היא שאחד מה-USB מתחבר כדי להפעיל את המקלדת, אחד מה-USB מתחבר כדי שהמקלדת תוכל להפעיל USB, וגם האוזניות והמיקרופון מפעילים דרך המקלדת. נראה לכם בצד. אתם רואים שיש כאן חיבור USB 2.0, אם אני אצליח להתמקד עליו. יש לנו כאן גם אוזניות ומיקרופון. תוספת נחמדה, הבעיה היא שאני לא יודע לאיזה USB אני צריך לחבר את זה, ככה ששני כבלים של USB יצטרכו להיכנס לתוך המחשב שלי בכל זמן, מה שימנע ממני כניסה אחת של USB, אבל לא כזה נורא, בינתיים יש לי עודף, נדבר כשלא יהיה לי. דבר נוסף, יש לנו כאן בתוך הקופסה הגיע עם Welcome to the Cult of Razer ו-4 Gamers, by Gamers, די פשוט, נפתח את זה, נראה מה יש בפנים. זה די דומה לטייפן. יש לנו כאן את החוברת הפעלה של ה-Black Widow, יש לנו Congratulations, there is no going back, ו-Exclusive Rewards for Razer Faithful, מגניב. וגם סטיקרים יפים שאולי ואולי לא אני אשים על המחשב שלי, בינתיים זה לא מוחלט, אז עכשיו אני באמת אחבר את זה ונראה מה קורה. אוקיי, אז בשבילכם זה היה 2 שניות, בשבילי זה היה 4 ימים, לקח לי 4 ימים להכיר את המקלדת, את כל מה שהיא יכולה לעשות, עד כמה היא טובה, מה החסרונות שלה, מה היתרונות שלה, ועכשיו אני אסקר את זה. אז כמו שאתם רואים יש לנו את כל המקשים, את כל המקשים אפשר בעצם להגדיר מה אנחנו רוצים שיעשו,
אבל כל אלה כרגע לא מוגדרים, כאילו הם מוגדרים לדיפולט, ויש לנו בצד שמאל את חמשת המקשים האלה שכן הגדרתי. אנחנו יכולים להגדיר מקשים לכל פרופיל, אז אני, יש כאן פרופיל דיפולט, אני יכול להגדיר פרופיל אחר, מה שאני רוצה, לא מעניין כרגע. יש לנו לייטינג, אז בלייטינג אנחנו יכולים לעשות פולס, שזה פשוט פעימה, זה הולך מאוף לדים, לנורמל לברייט, לנורמל לדים לאוף, וחוזר על עצמו. ויש לנו ברייטנס קבוע, אנחנו יכולים לקבוע עוצמת אור קבועה, שהלוגו פשוט יזהר בה, בלי לעשות שום דבר. אז אני כרגע אשאיר את זה על פולס, כמובן שזה מותאם לכל פרופיל בעצמו. יש לנו כאן גם גיימינג מוד, האם אנחנו רוצים להפעיל את הגיימינג מוד לגבי הפרופיל הזה? אז זאת אומרת שאני יכול להפעיל פרופיל דיפולט ופרופיל גיימינג, ובפרופיל גיימינג לעשות נגיד on, וברגע שהגיימינג מוד הוא on, אז הווינדוס קי הוא disabled, ואני יכול לעשות כאן disable ל-alt-tab ול-alt-f4, שזה היה מוזר לי את המשחק, וזה היה סוגר לי את המשחק לגמרי, תכונה מאוד מאוד נחמדה. יש לנו כאן גם מקרוז, אז אנחנו יכולים להוסיף מקרוז למקללת, נגיד משהו כזה, לעשות את זה עם דיליי, בלי דיליי, לעשות ריקורד, לכתוב כמה דברים, וזה יכתוב אותם בעצם. אני אמחק כרגע את המקרו. יש לי כאן מקרו של take a vehicle, שהגדרתי אותו על המקש הזה, במקרו, take a vehicle, תחזור על עצמך 30 פעמים. מה שזה עושה, זה לוחץ בעצם על enter, כל 10 מיליסקנדס, במשך 3 שניות. עכשיו אני אראה לכם סרטון על המסך, איך אני לוקח עם זה רכבים בבטלפילד 4, ממש ברגע שהם עושים ספון, כדי שאני באמת אוכל לקבל את היתרון הזה, למרות שיש לי פינג די גבוה בשרתים אירופאים או בארצות הברית. אז נחזור לכאן, יש לנו כפתור סייב. יש לנו כאן, באחרון הגדרתי אותו לקונטרול, בגלל שהמקללת עצמה, בשבילי היא לא הכי נוחה, אני רגיל למקלדת שנגמרת בקונטרול בצד שמאל, ואז שאני עושה קונטרול C וקונטרול V, אני בעצם לוחץ על המקש M5C או M5V, שפשוט טיפלתי בזה באמצעות ללחוץ, להגדיר את המקש הזה כקונטרול בעצם, keyboard function, קונטרול. יש לנו כאן עוד משהו שאני אישית מאוד היה חסר לי במקלדת הזאת, אבל הצלחתי להתגבר על זה. המקלדת הישנה שלי היה לה פשוט כפתור, שיש עליו ציור של מחשבון, והוא פותח את המחשבון. אז כאן, במקום ציור של מחשבון ירשום לי על המקש M2, אבל הוא פותח לי את calc.exe, שזה המחשבון של Windows, בוא נפעיל אותו. אוקיי, רגע. יפה, המחשבון קפץ. עכשיו יש לי שתי מקשים מאוד מאוד מגניבים, ואני אראה לכם אותם בעוד רגע. למקשים M3 ו-M4 הגדרתי שתי מקרו מאוד מאוד מגניבים, התחברתי בעצם לחשמל של הבית שלי, אחרי התעסקות די ארוכה, ועכשיו כשאני לוחץ על M4, האור בחדר שלי נכבה, על M3, אוי, על M3 האור נדלק, M4, M3, מאוד מאוד פשוט וקל להדליק עכשיו את האור, לא צריך לקום למתג, וזה הפתרון המושלם לעצלנים. אז עכשיו קצת על המקללת בסופו של דבר, אז אנחנו יכולים לראות כאן בצד ימין למעלה, שיש לנו אור דולק כשהנאמלוק פועל, וגם הקאפסלוק כשקאפסלוק פועל יש שם גם אור, והלוגו פועם כרגע, אבל לצערי אפשר לראות שבצדדים שלו יש מין כאלה חריצים שנתקע בהם גרגירים של אבק או גרגירים כאלה של לא יודע מה, וזה קצת מציק וכמעט ובלתי אפשרי להוציא את זה. הגימור של המקללת הוא גימור פלסטיקי מאוד מאוד נוח, והבעיה היחידה בו זה שהוא תופס טביעות אצבעות שומניות, אם אתם יכולים לראות את ההבדל בצבעים לכל האורך שלו, אז אתם יכולים להבין עד כמה הוא תופס את הטביעות אצבעות. בסך הכל המקללת מאוד מאוד נוחה, ואני שמח ששידרתי למקללת הזאת. זו המקללת המכנית הראשונה שהשתמשתי בה, ועד עכשיו אני נורא מרוצה. אז תודה רבה שצפיתם, אשמח אם תעשו לייק לסרטון וסאבסקרייב לערוץ, ועד לסרטון הבא, להתראות.